חדר הסעודה האחרונה, שזה זה. אבל כשהמוסלמים הפכו את המקום הזה למסגד, הם בנו לנו, היהודים, קבר דוד. קופי, לא אמיתי. עכשיו, זה זה. מתחת, זה הקבר שבו אנחנו ביקרנו. הקבר הזה גדול יותר נראה לכם, אבל אתם זוכרים שפה יש מחיצה. שמחלקת אותו לשניים. ליהודים ניתן היה להיכנס פעם בשנה, בשבועות, ולכן זה עכשיו, שבועות ממש בקרוב, נכון? ולכן, פה, בלא אמיתי. בלא אמיתי. לא אמיתי. רגע, היינו באמיתי? ראיתם בכנסת? זה לא אמיתי, חברים. כי הם לא נתנו ליהודים להיכנס פנימה למקום האמיתי. לא רצו. בדיוק. עכשיו, כל מקום שמוסלמים בונים, הם בונים כמסגד. תסתכלו פה על המקום הזה. אתם רואים את הגומחה הזאת? זה נקרא מחרב. כשמוסלמי נכנס פנימה, הוא מחפש את המחרב ואומר, הנה זה זה, וזה פונה למכה, ומתפללים למכה. אז כל מקום שמוסלמים בנו, ולא חשוב אם מדובר על רפליקה ליהודים, עם קופי ליהודים, הם בונים את זה כמסגד. עכשיו, זה מאוד נדיר שהחדר פתוח. שוב, רק פתוח בתקופה של, של חג שבועות, זה כבר הייתה סיבה טובה שהגענו לכאן, נכון? אם אתם זוכרים, הגענו מכאן, ראינו את הבית הקברות, קנינו מהצדיקה את הנרות להדליק, ווואלה, זה נדיר. אז בואו נצא בחזרה לחדר הסעודה האחרונה, וגם שם תראו שהמוסלמים הפכו את המקום הנוצרי למסגד. בואו נראה לכם איזה אבן שהם כתבו עליו משהו. בעצם אנחנו ממשיכים את המסורת של המוסלמים. בדיוק. שבועות. בדיוק. והחדר הזה פתוח רק בשעות. And keep on praying, it was such a lovely. It was such a lovely thing. Then don't stop because of us. כן, בדיוק. טוב, עכשיו את החשיבות שלו? תסתכלו על האבן הזאת. אתם רואים את האבן הזאת? כן. האבן הזאת, בעצם יש פה מגילה קטנה. והמגילה הזאת אומרת, אנחנו המוסלמים, לקחנו את המקום הזה מעובדי האלילים, קרי הנוצרים, והפכנו אותו למקום קדוש. עכשיו, איך תורש את המסגד? באיזה תקופה זה היה? מה-14-15. כבר אז היו עובדי אלילים. לא, ככה הם ראו, ככה המוסלמים ראו את הנוצרים. כן. עכשיו, מה רואים פה במסגד? תראו את החלון, תראו כמה החלון יפה. תראו את הקליגרפיה האסלאמית. תסתכלו על המחרב. מה? המחרב, אתה חושב שמתפללים במקום מקה? שקע הזה. מקה. והחדר עצמו הוא מהמאה ה-12, מהמאה הצלבנית, תראו את הקשתות היפות. עוד משהו מאוד יפה כאן, בואו אחריי, תראו משהו מאוד יפה. את רואה? זה היה חשוב להיכנס פנימה. כן. את רואה משהו שקשה לראות. בואו תסתכלו על זה, על עץ הזית הזה. זה מתנה שקיבלנו מהאפיפיור שהגיע לכאן בשנת 2000. עכשיו, מה שהוא אמר, הוא לקח חלק מהמכתבים של פול. פול, בעברית שאול, היה יהודי שהתנצר, קצת אחרי תקופתו של ישו, והוא הלך לבתי הכנסת, כל הכנסיות החדשות, במקרה זה בטורקיה, והוא התחיל לראות שיש שנאה של נוצרים, הם התחילים לשנות את היהודים. ואז מה שהוא אמר להם, אתם רואים את הגזע הזה? הגזע הזה זה היהדות. אתם, רק הענפים הצעירים האלו, תכרתו את הגזע, הרגתם את עצמכם גם. וכשהגיע האפיפיור, הוא רצה להראות לנו את הקדושה של שלושת התורות, הוא הביא את עץ הזית הזה, וכאן תסתכלו על הגזעים למעלה, נצרות, יהדות ואיסלאם, שבעצם שלוש הדתות האלו הן דתות החיות. שווה להגיע לכאן, נכון? ועכשיו, נכון, אתה צודק, התמונה המפורסמת של דווינצ'י, של הסעודה האחרונה,
קרתה במקום הזה. זאת אומרת, לא התמונה. רק אל תשאל אותי איפה היה השולחן, כי זה אני לא יודע. לא, כי לא היה שולחן. מסובים, זוכרים את סדר פסח? מסובים זה בדרך כלל אנחנו שוכבים על הארץ, עם יד כזאת ככה למעלה. הסבא, הסבא לצחון, הנה. בואו לראות עוד משהו מאוד מאוד יפה בחדר הזה. תסתכלו, ניתן לקבוצה האודית לצאת החוצה. תראו את המדרגות האלו? המדרגות האלו יורדות לכניסה של קבר דוד. אתם זוכרים שאם נכנסנו, הכניסה היא שם, נכנסנו כאילו ככה, ואז הלכנו לקבר. והקבר הוא באמת שם, עד היום, עד היום הזה. אבל מה שאני רוצה שתסתכלו זה דווקא על הקפיטל, על הכותרת של העמוד. רואים שם ציפור, במקרה זה פלקון, שלא יכלה להכיל את הגוזלים שלה. לא היה אוכל. הנה, כאן, כאן. תסתכל כאן, אתה רואה את זה? הנה זה. אתה רואה כאן. יש כאן ציפור שלא יכלה להכיל את הגוזלים שלה, והחליטה למות לטובת הגוזלים שלה ולהכיל אותם מבשרה שלה. זה בדיוק החותמת של חדר הסעודה האחרונה. תאכלו את הלחם, זהו בשרי. בדיוק. אז מדהים, אה? חדר הזה. עכשיו, עוד דבר שמדהים פה? בדרך כלל המקום הזה מפוצץ באנשים, אבל בגלל שיצאנו בשבע, אחרי שבע, המקום הזה ריק. עוד מעט הוא חנוק.